שלום לכם. פרגיות, נהפוך אותם לשווארמה וירקות, אורז במקרר, עלי מנגולד. אני חולץ את עלי מנגולד, לפני זה אני אוריד מכאן את הגזע, תכף נראה מה יהיה הכי טוב. ננסה עם כל פן. או מים סכין. אני לא רוצה, לא, זה חודר פנימה. המטרה שלי כל היחידה תשאר שלמה. בכל מקרה, זה נכנס לאחד איתה במים רותחים, מהמים רותחים למי קרח, וכך זה יתרכך, נשים אותו על מסננת, ונמשיך. ואם אנחנו כבר מדברים על סרט, אז יהיה נחמד מאוד אם תעשו לייקים, שיתופים, וכמובן תירשמו, זה חביב מצדכם, אני יודע לכם. כמו שאני רגיל לעשות, לטבל ולהקפיא, כן? לטבל ולהקפיא. ולכן אני אשתמש בשמן של הטיבול לצריבה. נשים על האור, כן, מלא תבלינים, ונצרוב את הפרגיות ואחרי זה נפרק אותן. נהפוך את הפרגיות. המים שלי רותחים. כאן יש לי פיילה עם מי קרח ושני בלוקים של קרח. אני פשוט מקפיא קופסאות של ליטר ואפילו שני ליטר, כך שיש לי קרח. לא נעמיס יותר מדי, נעשה אחד אחד. נתן לו כמה שניות, גם ככה אחרי זה אני שם אותו בתוך הנינג'ה, בתוך התנור, שהכל יהיה מגולגל. זהו. נראה מה קורה עם הפרגית שלנו. החוצה, החוצה. אני מגרד את התחתית של המחבת בשביל להוריד את כל המשקעים, אבל אני לא שוטף אותה, אני רוצה שהטעמים יישארו, כי אני הולך להקפיץ פה את הירקות. בכל זה אני אשפוך את השמן, את הכל, כמובן שזה יישאר משומן, כן? שהוא נחתוך לשלוש. אני לא רוצה את הליבה כי היא מימית. עכשיו אני יכול לחתוך גפורים. ככה. בצל אני אחתוך, אני אקפיץ אותו במחבת של הפרגיות, נוסיף שום ונוסיף את הפרגיות, נרבה ביחד, והתבלין שאני אשים הוא קצת מוזר, לא מוזר, הוא מאוד מקובל בעדות או במצרים, אחרי יציאת יום כיפור אוכלים לחם, פרוסת לחם, שמן ודועה. אז זהו, נעשה את זה עם דועה. כוסברה, סומסום, עוד כמה תבלינים, ריח מופלא, טעם נהדר. את השום אני מאכתי, וכמובן
אבל זה כבר אני אשים בסוף, אחרת הוא יישרף. אתה לפה. משהו לגבי הפלפל, אם מסתכלים טוב, רואים שהוא קצת כזה מחוספס, זה בגלל ששרפתי אותו במבער, הורדתי לו את הקליפה, נשאר רק הבשר, כי יש כאלה שהקליפה מפריעה להם, ולכן זה מה שעשיתי, הוא גם מקבל צבע מאוד יפה, גם התגובה שלו אחר כך, שמקפיצים אותו, הוא מקבל עומק. עוד אחד. שר. זהו. נחתוך רצועות פה גם. זהו, רואים את הצבע היפה? נהדר. כמובן שאני לא חותך שום דבר שלא ירק על הקרש הלבן, ואני שם קרש של בשר מתחת לרפי דייש, מטרה שלא יחליק. יופי. רואים? עדיין חי. נפריד את האור. בקצר. נחתוך אותו עכשיו ל... לא דק מדי, אבל לא הרבה מדי. בערך 4 מילימטר, 5 מילימטר. ככה. אני חותך לפי האורך, ולא לרוחב, לא נגד, על מנת שלא יתפרק. אפשר להוסיף את הירק. זוקיני. נוסיף עוד טיפת שמן. נוסיף גזר כי הוא חתוך דק. מספיק. זה מנדולינה שלא צלחה. במבה. עם מבער לוקח בדיוק דקה להוריד את האור, של את הקליפה היתונה, של הפלפל. ההבדל הוא פשוט מטורף. בטעם. ובנוחות של האכילה, כי הפלפלים הם לא ממש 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 טריים, ואז הקליפה נעשית כזאת מושי ולא נעימה בפה. שום. וכמו שאמרתי, נשים את המעט דואה. איזה ריח. נפלא. מלח. פלפל שחור. ועכשיו נכניס את הפרגית. מה שנקרא שווארמה. עוד משהו שלא ציינתי מלכתחילה, וזה פטריות.
עם השמן שלהם. אם לא יספיק לי, לא תספיק לי המעטפת, אפשר לאכול את זה פשוט מחר עם פסטה או עם עוד אורז, מה שרוצים. נהדר. ועכשיו, כמובן, תורו של האורז. נניח את האש. נשים קצת טעמים. סום סום. וורצ'סטר. סויה. ופיש סוס. כן, מאוד טעים. ריח לא נעים, אבל הריח עובר והטעם נשאר. יפה. כן, מחבת כבדה. יופי. אחרון אחרון חביב, יש פה ככה, כוסברה, טרגון, והרגולה. חיתוך גס. זה אני פזר. המחבת, קיביתי אותה. ניתן לזה טיפה להתקרר ונתחיל לא לגלגל אלא לארום. טוב. נשים פה מארום. להתחיל לגלגל את זה, זה סיפור מהפטרה. יותר פשוט לעטוף את זה. ונשים בתוך התבנית הפוך. בצורה כזאת. כמובן, אני מעלה שלם על אחת כמה וכמה. יש לי פה עלה קרוע, אז נשים לו משטחון נוסף. נצוק טיפת שמן, ממש בטפטוף. ונוסף לזה יין לבן. עוד טפטוף, טפטוף של שמן סומסום. נכנס לנינג'ה על רהיט, הטמפרטורה הכי נמוכה, צריך לבדוק שמה מה היא. או ללכת ל-dehydrate, זה ייבוש על 60 מעלות, שזה הכי טוב. וזה מה שאני בעצם מעשה. ניתן לו על 60 מעלות, לאט לאט, שיתחמם, שיהיה בטמפרטורה של אכילה, ולא לקבל פה צריבה, תראו איזה צבע יפה, חבל שזה ישחיר. ניתן לזה גם קצת פיקנטיות. סרירצ'ה. כמו שאמרתי, נדליק את הבחור, נלך ל-dehydrate, כי יופי, 60 מעלות,
נסענו. אתה החוצה, בבקשה. יצאנו לדרך. נוסיף את המאפה שלנו, איך שנקרא לו. אחד כאן. ועוד אחד כאן. יש לנו פה מחמצי כרוב גזר. סלט, חסה, לימון, עגבניה ועוד משהו קטן, אם דיברנו על דוע או אספנו דוע, תאמינו לי, עובד נהדר פה ממש. זהו, אני חושב שבתיאבון.